מה אמרת? מה אמרת? אתה רואה את הרוק הזה? תתעסק איתי. השולחן מסתיר לי. אתה רואה את הסמוכתה הזאת? תתעסקה איתי. השולחן מסתיר לי. יעשה השם לך שולחן. ואותך אני אסתיר. אתה רואה אותו? ילד גבר. אתה רואה אותו? מיקרוגל. מיקרוגל. אתה יכול למות? אתה רואה אותו? אוי, אתה כדור. כדור זה כדור. זה כדור. זה גומיות. הוא אומר ככדור. בוא נראה, אתה חייב לצלם. הוא עושה מה שמתאים. אתה חייב לצלם את זה. אז קיצור, תקשיב לי טוב. אני לא מחפש הרים. אני לא יושב לך לצחוק. כדור? כדור. זה כדור. זה כדור. זה באמת כדור והוא בנושא. מי עשה עכשיו ממך כדור? ככדור. אביאל, אחלה גבר. כדור. הוא מיקרוגל. רואה את הכפתור האדום הזה? תתעסק איתי. לחצתי עליו. אתה יודע מה אני עוד אלחץ? אני מה שאתה. על הפנים שלך. אתה לא תיגע באמא, אמא זה קדוש. זה שיקט עם אמא שלו זה כבר דבר אחר לגמרי. אתה שקט מיקרוגל, אל תצפסק. יש איתי לצחוק. מיקרוגל שתוק. קיצר, אני מדבר איתך עכשיו. דבר איתך. אני לא מדבר עם מיקרוגל. המיקרוגל רוצה לדבר איתך. אני לא הרשיתי לך לצחוק. אתה קצת. ישר עושים ממך ככדור. יש לי ממך שתי כדור. אני אכניס לך עכשיו את הכדור לעננים. עכשיו זה תחת. גם אני טועה. זה עושה שממך תחת. תחלק אותך לשניים.